ראשון לציון, ערב טוב, קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילה דמיטב, אמן ואמן. אלירן, קודם כל תודה רבה שהזמנת אותי. השם יברך אותך בכל הברכות שבתורה. אני רוצה להגיד לך שזה אחד השיעורים הכי חשובים שלי, שאני דורש בנושא החשוב ביותר לתקופה שלנו ולזמננו. תכף אני אסביר גם למה. והשיעור הזה לא רק נמצא פה בראשון לציון, הוא מועבר בשידור לכולם. ואני רוצה להגיד לך שזה אחד מהדרשות שאני דורש אותם בימים האחרונים. אולי אחד מהם היה מצולם, אבל כל היתר לא היו מצולמים, ואני לצערי נאלץ לדרוש את זה, כי אחד זה שיעור חזק, שנית זה שיעור לחיים, שלוש זה שיעור נצרך, ארבע זה הכי מתאים לזמננו, חמש, אני לא יודע מה כל אחד ממכם עובר באמת. אולי אתה מחייך לי ואתה לא באמת מחייך בפנים. אולי אתה אומר לי שאתה מבסוט ואתה לא כזה מבסוט. אולי אתה אומר לי שאתה חזק ואני לא יודע כמה חלש אתה. זה כמה מה שאני פוגש, שאני הייתי בטוח שהם אנשי אמונה, בעלי אמונה, שבורי לב. אתה יודע כמה אני הייתי בטוח שהבן אדם שעומד מולי זה האדם הכי ישר, וגיליתי כמה הוא בן אדם עקום, וכמה פעמים עמדתי מול בן אדם ואמרתי, הבן אדם הזה זה בן אדם הכי שמח. הלוואי עליי שמחה כזו. ואז גיליתי שבסתרים הוא הליצן הכי עצוב שיש. אתה יודע כמה פעמים עמדתי מול אנשים שהיו נראים לי מה זה חזקים, ואתה מגלה שהם האנשים הכי חלשים שיש בעולם. עמדתי מול אנשים, מול נשים, שהיא הראתה לי שהיא מסוגלת לכל צעד, איך היא אמרה לי? כל צעד, אני... השם איתי, הייתה גיבורה. זו החיילת הראשונה שנפלה בקרב של עצמה. אני לא יודע מה כל אחד עובר. אין לי מושג. דבר אחד אני יודע, שלא משנה מה אתה עובר, השיעור הזה זה בשביל לעבור את מה שאנחנו עוברים. אתה יודע, משה רבנו עליו השלום היה חצי אלוקים, חצי בן אדם. ככה כתוב במדרש, ככה כתוב בתורה. חציו אדם, חציו השם. ככתוב, משה איש האלוקים. הוא האיש של האלוקים. הוא הנבחר של האלוקים. הקדוש ברוך הוא בחר בו. כן, מה זה פסח? כל הפסח, כל ההגדה, לא מוזכר השם של הענוותן הזה, הקדוש הזה, אבל כל ההגדה כתב, יסד, בזכותו, הכל, בכל, מכל, של משה רבנו. זה לא שיעור לתאר לכם כמה היה קדוש האיש הזה. קדוש שבקדושים. איש אמונה, אנשי אמונה עבדו, זה איש אמונה שלא נאבד אף פעם. עבר הכל. אתה יודע מה זה שאתה ילד לזרוק אותך בתוך טבע, להשליך אותך ליאור. ובסוף, הבת של סינואר, בתיה, בת פרעו, מושכת אותו. לוקחת אותו, מגדל אותו בבית. גודל עברי בבית של מצרים. אתה יודע מה זה, תחשוב אתה חס שלום, היית גודל בבית של גויים, ארורים, שונא דת ויהדות וישראל, ואתה גודל אצלהם בבית כל החיים. ואתה נסיך מצרים. ועם כל זה שאתה נסיך במצרים, ואתה חי בארמון, יום אחד אתה רואה מישהו מכה עברי, ואתה לא שותק. אתה אומר לו די, תעצור. הוא לא עוצר, אתה הורג אותו. ואז שנודע למלך, לזה שגידל אותך בבית, נודע לו הדבר, פתאום אתה צריך לברוח. ואתה בורח והולך במדבר מנסיך מצרים, מהבן של המלך והאהוב. אתה פתאום מוצא את עצמך עם מקל, שאין לך אפילו מים לשתות עד שאתה מוצא באר, ששם נמצאים בנות מדיין, בנות כהן מדיין. ואז שם בבאר הוא רואה ציפורה, בת יתרו, כהן מדיין. ואותו כהן מדיין מארח אותך, מכניס אותך הביתה. אתה עובר את מה שעובר ועובר את מה שעובר, ויום אחד הקדוש ברוך הוא קורא לך, עלה אליי. אתה עולה, הר קטן, נמוך, סיני, ואתה עולה ומדבר עם השם. אתה לא ילד, כמו בסרטים שמשה נראה צעיר. עבר מסכת חיים. ואז אתה עומד מול השם ואתה... לא שואל אותו למה.
אתה יודע מה משה שאל אותו אלירן? שאלה אחת. תודיעני נא, הודיעני נא, תודיע לי, תסביר לי, אני לא מבקש לך לדעת למה עברתי, מה שעברתי ואיפה אני נמצא. לא, לא את זה אני רוצה, אבא. אני רוצה שרק תודיע לי, כאילו תסביר לי, תכין אותי, תתן לי להבין את דרכיך. אני רוצה להבין איך אתה פועל בעולם. מעניין אותי. לא אומר לך אבא למה, לא אומר לך אבא לא מתאים, אתה לא צודק, זה לא צדק, זה לא אוסול. לא אבא, אני רק שואל אותך שאלה אחת. אני גם לא שואל, אני מבקש ממך בקשה אחת. אני עברתי מה שעברתי, אני עובר מה שאני עובר, אני כנראה עוד אעבור, העם שלי עובר מה שהוא עובר. דבר אחד אני רוצה לדעת אבא. למה אתה פועל בשיטה הזו? מה הדרכים שלך אבא? בשפה שלנו על איראן? תגלה לי את השיטה שלך. יש לך שיטה מנצחת כנראה, משהו שאני לא מבין אותה. איך אתה עושה את הדברים, את הדרכים שלך, איך אתה פועל? מה החשבונות שלך? תסביר לי. הקדוש ברוך הוא לא מסביר לו. ואז משה רבנו בעצם ממשיך לדבר עם הקדוש ברוך הוא, שם בסנה הבוער. ואז הקדוש ברוך הוא נותן לו תשובה אחת על השאלה שלו. או שתשובה אחת על הבקשה שלו לדעת. אומר לו הקדוש ברוך הוא, משה, תראה, תקשיב. את האחורה שלי, את אחוריי, את המאחורה, אני אראה לך. אתה רוצה לדעת את הדרכים שלי? אתה רוצה להבין איך אני פועל? אין בעיה. את האחורה שלי, אני מראה לך. אני אראה לך. אני אראה לך. אני אראה לך. תאמין לי. אני מבטיח לך את האחורה, תראה. אבל את פניי, לא תיראו. את הקדימה שלי, לא תדע. אני לא אגלה לך. ופה שואלים רבותינו שאלה. שאני אומר לך, את הגב אני אראה לך, את האחורה שלי תראה, אבל את הבטן, את הפנים אני לא אראה לך, מה אני רוצה להגיד לך? שיש לי גוף. את אחורה אראה לך, את פניי לא אראה לך, את פניי לא תיראו. אז מה אני מסביר לך? שיש לי גוף. התורה כותבת בשפה שהשם מדבר עם משה, בחמישה חומשי תורה בתנך, שזה מה שאומר השם למשה. ואנחנו יודעים, הלכה למשה מסיני, ידיעה ברורה לנו ולכולם, לדורי דורות, רמב"ם מפורש, 13 עיקרים בבוקר אתה קורא, של הקדוש ברוך הוא לידור, אין גוף, ואין לו דמות הגוף, ואין לו פנים, ולא דמות הפנים, ואין לו עיניים, וידיים, ורגליים, הוא לא גבר, והוא לא חבר, והוא לא איש, והוא לא השרק, והוא לא הענק הירוק, והוא גם לא הגמד הגדול. הוא לא גוף, ולא דמות הגוף. הוא מדבר עם משה מסנה בוער. מה, איך נראה אלוקים? זה לא, לא שיעור שלנו עכשיו. זה, מי שרוצה לדעת אותו, שימתין אחרי 120, הוא ידע איך הוא נראה. לא הראני אדם וחי. ופה בעצם יש התנגשות אל איראן חיים שלי. יש התנגשות. אנחנו מקודם למדנו שאומר הקדוש ברוך הוא למשה, את פניי. לא תיראו, אבל את אחורה אני אראה לך, כאילו את האחורה שלי אני מראה לך. את הפנים שלי אני לא מראה לך. על השאלה הזאת עמדו כל רבותינו, אלירן. כל רבותינו עמדו על השאלה הזאת. יש תשובות, אבל יש תשובה אחת יותר מכל התשובות. יום אחד, אחתם סופר, שהיה קודש קודשים, מספר שבפולין נולדה ילדה. וזו תשובה לכל אחת ואחת שיושבת עכשיו כאן בשיעור שלי ושומעת ושם למעלה, ובעיקר לדווקא אלה שבאות קבוע, כמו ככה מורן והחברות שלה, רבקה ואורטל ועוד חברות, ולכל אחת ואחת ואחת, גם הקלה שלי שנמצאת כאן. אני רוצה להגיד לך, אלירן, סיפור שאתה לא תשכח אותו. יום אחד נולדה ילדה בפולין, יהודיה, ואותה ילדה נולדה עם מוגלה, עם פצע מאחורי האוזן. ככה היא נולדה. וההורים ראו את זה בלידה ונגאלו מזה. זה היה מגעיל וגדול וכזה יוצא מאוזן החוצה, רואים ממש. וחשבו שזה יעבור, ואז לא היה ניתוחים פלסטיים וכל מיני שיניים קרמיות.
לא היה גומי והג... שפתיים של מדרך של נכים כחול לבן. לא, לא היה את זה, לא היה את זה. אז היה מה, יש, יש, מה שאין, אין. עם זה חיים. אני לא מפנצ'רת ואני גם לא מתנפחת. זה גודל, זה, טובר זה מולד. אבל לאורך ימים ושנים היא גדלה שבגן אמרו לה, מה זה היחסה הזה ואיזה מכוערת את? ואז היא גם גדלה והגיעה לגיל של 10, 11, 9, כבר סתכלת במראה ונגלת מעצמה, מה זה הדבר הזה? מי התחתן איתי? ואז היא גודלת עם מי התחתן איתי ומי התחתן איתי ומי התחתן איתי, ובאמת אף אחד לא רוצה להתחתן איתה, אלה רעי. ואח שלה בינתיים הולך לצבא ונהיה אהוב בצבא וקיבל תפקיד רם אצל המפקד הבכיר שם בפולין. ואותה ילדה גודלת עם תסביכים שאני מכוערת, ובינתיים המוגלה הזאת, הפלולה, כן? גדלה למה זה גדולה, עם האוזן היא ככה, הפלולה ירדה לתנוך, ככה. ואי אפשר להוריד את זה. ואז התחילה מכת חטיפות שחטפו יהודיות בפולין. חטפו אותם לשם לסחור בהם, ולעשות איתם ילדים ולסחור בהם, לעשות מהם בית, בבית. וחטפו אותה. וכל המשפחה בוכה. ואח נשבע, אני אביא אותה, ואני בצבא, ואני אפיל את המפקדים. שקט, דממה, אף אחד לא יודע איפה היא. ואז כבר שמעו על הרבה חטיפות. וזאת נמחרה לזנות, וזאת נמחרה לגויים, וזאת, וזאת, וזאת. ויום אחד הוא בא למפקד ואומר לו, אני נאמן לך. תהיה נאמן גם לי. תביא את אחותי. אמר לו, אם הייתי יודע איך אני, בי נשבעתי, שהייתי מוציא אותה אפילו מתוך המקום הכי לוהט בעולם, הייתי מש אותה חוצה ומוציא אותה. לא עוברים ימים, הוא נכנס את הסוס שלו עם כל הפמליה של הקרקרות של הצבא שלו, פתאום מסתכל שמאלה. והוא רואה בחור, מחזיק בחורה בכוח. ואז פותח דלת של קרקרה וזורק אותה לבפנים. ושהיא נזרקה לתוך הקרקרה, אז היא עשתה תנועה כזאת, והמטפחת שהייתה לה פה, שניסו לחסות לה, אף עלה, ומה הוא רואה? אוזן עם כזו מוגלה גדולה. מיד הלך למפקד ואמר לו, איפה המקום שהם יחסנו אותה, ולאיזה מחסן הם הגיעו ושמו אותה, ובאותה השעה יצא המפקד עם כל חיילה, והביא אותה והחזיר אותה הביתה. ואז אומר החתם סופר, שהיא נולדה עם הדבר הזה מאחורה, כולם בחו על החיור. שהיא נולדה וגדלה, שהיא מכוערת ואף אחד לא התחתן איתה, אז כולם בחו איתה והסכימו איתה. אבל אם לא היה לה את החיור הזה, היום היא הייתה עובדת בזנות, מביאה ילדים מגוי, ונשואה עם איזה גוי, וחיה עם גויים. אבל שהיא נולדה, הם לא הבינו את זה. אבל אחורה, כשאתה מסתכל מה את אחורה 20 שנה, אתה מבין למה זה גדל, למה היא נולדה עם האוזן ככה? כי הקדוש ברוך הוא רצה להציל אותה, כי יש כאלה שנולדו בלי זה, וחיות עם גויים, ומביאים ילדים מגויים, ועוסקות בזנות לא מרצון. כי אין להם את זה. תראה מה זה. השם נתן לך משהו שאת לא מסכימה איתו, ואת לא יודעת שהדבר הזה שאת לא מסכימה איתו, הוא בעצם המתנה שלך. זה אמר השם למשה רבנו. את האחורה אני אראה לך, את הפנים אני לא אראה לך. היום, אלירן, אני לא יודע למה השם עשה איתי מה שעשה איתי. אין לי מושג למה זה קרה לי. אני לא יודע למה זה נפל עליי. היום אני לא יודע. מה יקרה עם זה מחר? אין לי מושג. אבל בעוד כמה ימים, שבועות, חודשים, שנים, במבט אחורה אני אבין. את זה השם מוכן להראות למשה רבנו. את האחורה אני אראה לך. את הקדימה אתה לא תבין. יום אחד תאחור, אני אסביר לך למה זה קרה. תהיה לך הבנה למה עשיתי לך את זה. איזה בחור התחתן עם אישה רשעית, גמרה לו את החיים, הביאה לו ילד לעולם. אחרי 30 שנה, עזב אותה. אמרה לו, קח את הילד איתך. הוא לקח את הילד. בגיל 48 ניסה בשנית.
עם אישה הכי טובה בעולם. מאושר של החיים. אבל לא הביאה לו ילדים. 30 שנה הוא בכה, למה חיתנת אותי עם הרשעית הזו? למה נתת לי את הרשעית הזו? למה הכרת לי את הרשעית הזו? אחרי 30 שנה הוא מתגרש, הוא מתחתן בשנית, הוא חי חיי עושר עם אישה שהוא לא יודע שבמשך 20 שנה, רק בגיל 68 הוא כבר הבין שאי אפשר להביא את הילדים. הוא היה מאושר. אבל אם הוא לא היה עובר את האישה הקודמת, הוא היה אבא. הוא לא היה אבא. הוא היה בעל בלי אבא. אומר השם, עכשיו אתה לא מבין? יום יבוא, ניתן לך להבין. מה ניתן לך להבין? את האחורה. קדימה, אל תשאל. עכשיו מה קרה? אל תחקור. עוד כמה שנים יעבור, אתה תבין למה זה קרה אחורה. אתה יודע למה עבר עליך מה שעבר עליך? אתה לא יודע. אתה גם לא אמור לדעת. אתה גם כופר אם תלך לבשר ודם ותשאל. אם אתה תלך לשאול בשר ודם למה זה קרה לי, אתה נפלת בכפירה. אם אתה תשאל איזה רב שרואה דברים, מה הוא רואה לך, נפלת בטמטום ובחוסר אמונה. כי אין איש יודע קדימה. אפילו הקדוש ברוך הוא לא אומר לך את הקדימה. אפילו אם אתה משה רבנו, השם לא יגיד לך את הקדימה. אפילו אם אתה קודש הקודשים, איש האלוקים, לא יגלו לך את הקדימה. כי השם לא מגלה קדימה. בן אדם יגלה לך קדימה? שקרן, חרטטן, מגלומן. זבל אנושי, חרטטן. אין לדעת קדימה. מי שהולך לשאול קדימה, הוא כופר באלוקים. מה אתה צריך לעשות? לא לשאול. להבין שבעוד כמה שנים, אני אבין למה זה קרה לי. כי אתה אחורה, השם יגלה לך. את הקדימה לא. למה? ככה וזה? מאיפה אתה יודע למה? אבל זה לא הגיוני, זה לא מגיע. מה אכפה? מה אתה... יום יבוא תבין. אך תם סופר, אמרו לו, בוא תנחם ילד, בוא תנחם אבא שקבר ילד. אמר להם, איך אני יכול לנחם? אמר לו, אותו אחד אמר לו, כל רבנן ומרנן היו, ואיש לא ניחם את האבא, אתה תנחם. הוא הגיע, 40 דקות דרשה. בסוף הדרשה קם אבא, מחבק אותו, תודה שבאת. אומר לו, באהבה, אומר לו, אבל לא ניחמת אותי. אתה לא יכול לנחם אותי. התחיל לבכות, אמר לו, אתה צודק, אני לא יכול לנחם אותך, הלך. אחרי שבועיים הגיע לו שמועה לחתום סופר שאבא איבד את הדעת, זה נקרא השתגע. היא השתגע לגמרי. בכה חתום סופר, עלה לכרכרה, עלה אליו, בא, אמר לו, תקשיב לי. לנחם אותך לא ניחמתי. אבל בלילה הזה אתה תמצא נחמה, בי נשבעתי, אתה תמצא נחמה. בלילה נדדה שנת המלך. הלך האבא לישון. בחלום בא אליו הבן שלו, אומר לו, אבא. אומר לו, מה? אבא, אתה אוהב אותי? כן, געגעתי, בוא אליי. אומר לו, לבוא, אני לא בא אליך. אני באתי להסביר לך משהו שאתה טועה בו. אמר לו, מה החיים שלי? אמר לו, אבא, כמה אתה אוהב אותי? אמר לו, מאוד. כן. אבא, קום עכשיו ותקרא נשמת כל חי, ותגיד תודה לקדוש ברוך הוא שהלכתי. אמר לו, איך אני יכול? אמר לו, אבא, איך הלכתי? צדיק או לא? אמר לו, צדיק. אבא, אתה היית גאה בי שהייתי צדיק? כן. אבא, אתה יודע שהיו צריכים לגייס אותי עוד שנתיים בגזר דין של גיוס? הייתי צריך להתגייס פה לצבא הגוי? והייתי מכיר שם גויה? והגויה הזאת הייתה לוקחת אותי לתוך הבית של אבא שלה? ואבא שלה הוא כומר בכיר? והייתי מביא ילדים גויים? והייתי נהיה לימים כומר, ואז גם מסית נגד כל היהדות. אתה יודע שזה היה הדין שלי? אתה יודע שהייתי אמור להיות כומר מסית נגד כל העם היהודי, וכולם היו הולכים אחריי ומתנצרים? קום תגיד ישמעת כל חי, ותגיד תודה שהלכתי צדיק ולא חייתי. תמה גוי, כי עכשיו אתה הולך, גאה בי. יום אחד היית מת מאיך שהייתי חי. עכשיו תחיה מזה שאני מת, קום. אומר החתם סופר, האבא שקבר ילד, בא לו למות. הוא לא מבין למה זה קרה לו, הוא לא רואה את הקדימה, מה טוב בזה? אבל אומר החתם סופר, בשם הקדוש ברוך הוא שכותב בתורה, את הקדימה אתה לא תבין, אלירן. את האחורה, אני מבטיח לך שיום אחד תגלה ותבין. אני אראה לך, אומר השם, תמתין. שוואי, תמתין. אני אראה לך את האחורה. תחכה.
אתה קדימה, אל תשאל שאלות. כתוב בשיר השירים, משגיח מן החלונות, מציץ מן החרקים. אומר שלמה המלך, אל תספרו לי מה זה שהקדוש ברוך הוא מברך אותך. אין מבורך ממני. אני ראיתי מה זה משגיח מן החלונות. ראיתי את אבא שבשמיים, איך תמיד, מה זה חלון? חלון זה אתה פותח, אתה רואה אותי? אני רואה אותך? כשאתה פותח חלון ומסתכל עליי, אתה רואה אותי? ואני רואה אותך? אומר שלמה המלך, היו לי ימים שהקדוש ברוך הוא הייתי רואה אותו והוא רואה אותי. הוא היה משגיח עליי, היה לי השגחה פרטית. הכל הלך לי, הכל זרם לי, הכל הלך פיקס. הוא השגיח עליי מן החלונות. אבל היו לי ימים, אומר שלמה המלך, שאני חוויתי מה זה מציץ מן החרקים. יש ימים שאתה מרגיש שהקדוש ברוך הוא לא רואה אותך, אתה לא רואה אותו. יש ימים שאתה לא רואה את השם, איפה השם? למה הוא עשה לי את זה? מה קרה לי? איך זה קרה לי? למה זה קרה לי? איפה הקדוש ברוך הוא? הוא אומר, שלמה המלך, אל תשאל. יש ימים שהוא מציץ מן החרקים. חרקים זה סדקים. שצלף מסתכל מאיזה חור קטן עליך, הוא רואה אותך בבירור, אתה לא רואה אותו. הקדוש ברוך הוא מציץ עליך גם שאתה לא רואה אותו. גם שאתה לא מרגיש אותו ואין השם, דע לך. הוא מציץ עליך. הוא עדיין שם. נכון, היו ימים שראית אותו, גם הוא ראה אותך. היו ימים, יש ימים שאתה לא רואה אותו. אבל גם הימים שאתה לא רואה אותו ואתה לא מבין איפה הוא, הוא עדיין משקיף, הוא עדיין מציץ, הוא עדיין שומר עליך. לא תמיד רואים את השם, אלירן, חיים שלי, לא תמיד רואים את השם. לא תמיד רואים את השם. אבל הוא עדיין מציץ עלינו. נכון, יש שם יפים שאתה רואה אותו והוא רואה אותך, אבל יש שם שאתה לא רואה אותו. אתה חושב שאתה לא מסתכל עליך? הוא עדיין מציץ. לכן, קהל קדוש, אהובים שלי ראשון לציון, הרבה אני לא מבקש ממכם. אני מבקש לכם דבר אחד להתחזק. דבר אחד תתחזקו בו. קרה לך משהו? יכול לקרות לכולם. תראה לי אב אחד, איך אומר המדרש? לא הפכו האבות לאבות אבותינו, אם לא היו עוברים ומתנסים בניסיונות שהתנסו ונשארו אבותינו. הם לא היו מגיעים לרמה של להיות אבא, האבות הקדושים, אם הם לא היו מתנסים ועומדים בניסיון, כי היו כאלה שהיו צריכים להיות אבותינו, ולא נהיו אבותינו. אבל היו כאלה שהיו אבותינו והתנסו בניסיונות, ובזכות שהתנסו ועמדו בהם, נשארו ונהיו אבותינו. אי אפשר להיות גדול בישראל אם לא התנסית הניסיונות. אם התנסית ולא עמדת, אתה לא גדול. אתה לא אב. איוב היה צריך להיות אב. אבות. היה צריך להגיד בתפילה ככה. אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב, ואלוקי איוב. כמה אלוקי אתה אומר? שלושה. אלוקי אברהם, יצחק ויעקב, היה צריך להיות גם איוב. אומר הקדוש ברוך הוא, איוב נמחק. כי ברגע האמת הוא אמר, אם אני אפוס את הקדוש ברוך הוא, אני אפרק אותו. אני אריב איתו, אני אביא אותו למשפט. איוב לא הבין למה זה קרה לו. אז הוא שאל שאלות, והוא התחיל לכפור, ואז הוא גם אמר, טוב, אם אני אביא את השם למשפט, אני אעשה איתו משפט, אני אנצח את השם במשפט. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה עוד שנייה היית מקבל הכל בחזרה וגם מבין למה זה קרה לך. ובשנייה האחרונה כפרת בי. הייתי צריך לקרוא בשמך כשם שקראתי בשם אברהם, יצחק ויעקב, ואחרי יעקב מיד מגיע בחרוז איוב, ואני אקרא בשמם אברהם, יצחק ויעקב, ודי. אתה לא בפנים. אתה גדול, אתה ענק, אני אוהב אותך, אבל לא עמדת בניסיון. נשברת לי. שאלת שאלות וגם כפרת, כפרת, הגזמת, הגזמת. אני בא אליכם עכשיו מאלעד. שם הילד צעיר עלה על קטנוע ולא חזר הביתה. אני עומד להבדיל ממכם ומשמאלי ישב האח, האבא, האח והאימא. אמרתי לאבא לנחם אותך, לא באתי חיים שלי. אני לא יודע לנחם. אתה הולך לנחם? אני הולך לנחם. אני הולך. לנחם, אני לא יודע. אני לא יודע לנחם. הקדוש ברוך הוא מנחם.
אז לאן אתה הולך? אני יכול להגיד כמה דברי תורה, אולי קצת יקרו משהו, יתחזקו. אמרתי לאבא, לנחם אותך, לא באתי. אני לא יודע לנחם. באת רק דבר אחד להגיד לך. אני לא מאחל לאף אחד לעבור את זה. דבר אחד אני רק רוצה, מאחל לך שתבין. אל תנסה להבין למה זה קרה. אני מאחל לך שתבין יום אחד למה זה קרה. אל תנסה להבין עכשיו למה, לא מגיע, כן. אל תנסה עכשיו, עכשיו זה לא הזמן. יום אחד תבין למה. אתה תבין, אל תשאל. אנשים עוברים דברים קשים, אלי רן. כל אחד יכול לבוא בטרוניה לשאול למה. זה לא יעזור לך. כל אחד יכול לבוא לשאול שאלות על השם, איך? לא יפתור לך. הזמן שלנו היום הכי הכי חזק בעולם זה להבין דבר אחד, שאני לא מבין כלום. ובגלל שאני לא מבין כלום וגם לא רוצה להבין, יום אחד אתה תבין את מה שלא הבנת. תמתין. תמתין. יש לי סיבה להכל, אומר השם. יש לי סיבה להכל. תאמין לי, אני, יש לי סיבות, אתה לא תדמיין מה הסיבות, רק שב בשקט תמתין. אני יוצאת עם בחורים רבנו, כל הבחורים שאני יוצאת, או שהם זכותים, או שאני לא יודעת, או שאני זכותה, מה הרב אומר? האמת, את זכותה כפרה. למה הרב, למה אני זכותה? כי את לא מבינה שהקדוש ברוך הוא מחכה למומנט הנכון, לשלוח לך את האחי נכון, אז למה אני עוברת את כל זה? כדי שיום אחד תביני למה עברת. עכשיו אני לא מבין, את לא מבינה, תפסיקי לרצות להבין. תמתיני ליום, ואז תביני. איך? אני אומר השם, אני אראה לך את האחורה שלי. קדימה, אל תנסה להבין. אל תנסה להבין. אומר רבנו בכי, מבעלי האמונה. אתה רוצה להיות בעל אמונה? עכשיו אתה חם על איזה שטח. בסדר, אתה חם על שטח. אז אתה במסע ומתן. אתה עדיין בעלים? לא. מתי תהיה בעלים? שתקנה. אומר רבנו בכי, מבעלי האמונה. אתה רוצה להיות בעלים על האמונה? מבעלי האמונה הם בני אדם אשר יודעים בליבם שכל הרעות שבעולם לטובתו הם. אתה רוצה להיות בעל אמונה? רוצה להגיד, קניתי את האמונה? האמונה בי 100? אני אין לי, אני חי כמו, יש לי, אין לי, טוב לי, קר לי, חם לי, הכל טוב. רוצה להיות בעל אמונה? שתדע שכל הרעות הן טובות. שלא רואה אדם ברעתו וברעה אשר בא לו. עד שקודשה בריחו מסביר לו בדרך לא דרך, אשר לא יבין אדם החי. אתה לא תבין. יום אחד אני אסביר לך. תמתין. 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 לא ידע אדם פעולות השם, אשר אם ידע, יכשיל עצמו בהם. אתה אל תדע את הפעולות של השם, אל תהיה חכם. אל תנסה להבין את השם, למה? אם תנסה להבין את השם, אתה תכשיל את עצמך, אתה תפיל את עצמך. אל תנסה להבין. היה פעם איזה אדם, ראה את כל החכמים מדברים עם הציפורים. שאלו אותו, מה אתה עושה? פצ'יפ, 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 מה אתה מדבר איתם? איך אתה מדבר איתם? אומר לו, אני צאצאים, אני מצאצאים של שלמה המלך שהיה מדבר עם הציפורים, אני יודע שפת הציפורים. אמר לו, למדני, אמר לו, לעולם לא. למה? אמר לו, מקובל אני מבית המלך, אני מקובל מאוד שלמה המלך, לא ללמד את שפת הציפורים. אומר לו, כי הציפורים מדברות ושרות ויודעות את כל המתרחש בעולם. פתאום תורה להקה של ציפורים, יש לזה סיבה? פתאום אתה רואה את הכלב נובח, יש לזה סיבה. פתאום אתה רואה כל מיני חיות מייללות, יש לזה סיבה. הן תמיד מבשרות על מה שמגיע. הן גם לא נפגעות שיש רעידת אדמה. הן יודעות לאן לברוח. אמר לו, למדני, ואשלם לך כל סכום שתרצה. אמר לו, כך לימדני מבית המלך, לא לקבל שום סכום, לא ללמד. עד שאיים לרצוח אותו. אמר לו, אני חכם שבחכמים ורוצה אני גם את חוכמת דיבור הציפורים. גם את זה תלמד אותי. אמר לו, לא! אמר לו, אם כך אשחט אותך ואת בנך.
ואת בנך קודם לך. ראה את זה ככה, ראה שמשוגע אמר לו, שמע, תצטער אתה על היום אשר ידעת, שאת דרכי השם אל תדע, ואל תשאל, שמה לא יהיה לרעתך. מה אמרנו? אתה תדע ותרצה לדעת, ותגלה ותבין, זה יכשיל אותך. אמר למדני. וככה, שישה מפגשים, לימד אותו שפת הציפורים. היום אחד הוא הולך, פתאום מגיע לאיזה עץ, ואז הוא שומע את הציפור, אומרת לציפור, רץ הביתה, אומר לי, שתואל תשאלי, חייבים למחור את העסק. מה? חייבים למחור את המפעל של העץ. אה? כן, כן, את כל העצים עם המטבחים, עם כל הסחורה, למחור. מה? כן, מה קרה? סומכת אליי. מי חכם? אני. מי יודע הכל? אני. אני המנפוך, אה? התחיל תנפח, אומר לה, ומי יודע הכל? אני, ומי מספר אחד? אני, ומי בוא תמיד צודק? אני. אה? סומכת על בעלך? כן, מהפחד, כן. אני יודע הכל? בטח. מי מספר? אה, יש לך ספק? לא, כפרה עליך חס שלום, די, מספיק, הרגת אותי את זה. הציע למחירה את העסק שלו ב-50% מחיר. עסק מרוויח, שגשג. בא איזה מישהו, אמר לו, אתה בטוח שזה המחיר? כן, מה קרה? אמר לו, אינני רוצה לנוח מהעסקיי. די, עמלתי בידיי. מספיק עשיתי בידיי. באלה הידיים עוד לא מספיק חלס, יורם גאון. די. מחר את העסק. שווה 2 מיליון, בא? מחר אותו 950,000, עשה לו מחיר שלך. לא עובר שבועיים, ההוא מבסוט, עובד אש, ההוא מחכה לשמוע. הציפורים צדקו, לא צדקו. הגיע חום ימים, מישהו זרק גפרור, הגפרור שרף את היער, היער שרף את כל המפעל עם כל העצים. מה אמר לי אשתו? איך בעלך? חכם או לא? איש עסקים אני או לא? גאון, ידעתי או לא ידעתי? אמרה לו, אין, אין עליך. אחרי שבועיים הוא הולך ביער, מגיע לאיזה פארק שעשועים, מתנדנת לו החמוד. ואז הציפורים הגיעו לדחליל, והוא שומעים את הציפורים, מדברים. הוא הפסיק את הנדנדה, רץ הביתה, אמר לאשתו, אני חייב למכור את הסירה. האונייה? מה האונייה? האונייה הזאת, כל האונייה הזאת, יקרה וזה, אבל אני מוכר, למה? יש לי הרגשה שהיא תתבע. הציע אותה נייה 50% מחיר. הביא איזה קונה אחד מעבר לים, אמר לו 50 לקח. האונייה אחרי שבוע קיבלה מכה. טבע האונייה. אה, חכם או לא? היית רוצה את שפת הציפורים? היית רוצה לדעת? לא כפרה לך, אתה לא רוצה, אה? אתה אומר, אני מספיק לשפת העכברים. יום אחד, הוא הולך שומע את שפת הציפורים. הציפורים מצייצות ואומרות לבן שלו, ברגע הזה עכשיו, הוא הולך ליפול על הראש. ואימא שלו, שתבוא להחזיק אותו, תיפול גם היא על הראש. ושניהם ימותו. למי הוא רץ? לרב, שלימד את שפת הציפורים. ואמר לו, רבנו, שמעתי ציפורים מדברות ככה וככה, רבנו, מה עושים? אמר לו, עברת לבית, ראית מה קרה? אומר לו, כבר שמעתי פעמיים מה יקרה וקרה, ועכשיו מה שאמרו שזה קרה עכשיו, מה זה יעזור לי, מה עושים? אמר לו, תראה מה קורה שם בבית. אמר לו, אבל זה הדרך שלי לבית, זה אליך, רב, תציל אותי. אמר לו, ניסיתי. אמר לו, מתי? אמרתי, חלתי ללמד שפת ציפורים. אומר לי, למה? אומר, כי רצו לקחת את אשתך ואת הילד שלך, שנשרף לך העסק הראשון. אבל אמרו, נשרוף לו את העסק, נשאיר את שניהם. מה עשית? מכרת את העסק. ואז רצו לקחת את הילדים שלך ואת אשתך, בפעם השנייה נדעו לך עוד צ'אנס. אמרו, ניקח לו את הילדים, ניקח לו את העסק, נשאיר לו את הילדים. ואתה מכרת את האונייה. ועכשיו כבר לא נשאר לך מה לקחת.
אז לקחו לך את מה שמההתחלה רצו, ולא נתת להם. מה אתה צריך לדעת שפת ציפורים? תגיד לי, המשוגע. מה אכפת לך מה קורית בקלפים התמאה הזאת, עם כל ציפורן חודרנית 40 סנטים? מה אתה מפגר? נכנסתי ללייבים ורואה לי כל מיני קורית בקלפים, קורית ברמי, קורית ב... תגיד לי, אתה טמבל? אתה עוד 5 דקות תקרא בלגו. לא, אומר לי רבנו, מה היא אמרה? היא יודעת. ברור שהיא יודעת. אם אמרה שתמות, אתה תמות? שתמות. זה מה שאתה רוצה לדעת, שאתה הולך למות, יא משוגע. עצם זה שאתה האמנת בה, זה יתקיים. עצם זה שהלכת אליה, זה יתקיים. למה? אומר הקדוש ברוך הוא, אל תלך לרועים בעתידות. אל תלך לרועים קדימה. אל תלך לאלה שאומרים לך מחר, מה יהיה? אל תלך לאלה שאומרים לך, למה זה קרה לך? אתה כופר בי. אני מכין לך טוב. אני מכין לך טובה. אני מכין לך גם תשובה והסבר. אבל אתה בגעת בי. אני לא מראה לך קדימה. אתה הולך לבשר ודם שיגיד לך קדימה? יטמבל שתלך כל החיים אחורה? הייתי אמור להראות לך את האחורה במבט קדימה. אבל עכשיו לקחת את עצמך, בלרצות לראות קדימה, לקחת את עצמך הרבה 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 אחורה. כל מי שמחפש עתידות ורואה בעתידות, כל העוסק בזה וכל ההולך לעוסקים בזה, לא מזרע ישראל הוא, ואיבד את עולמו בעולם הזה, ואין לו חלק לעולם הבא, ונקרא כופר ומכיס את קודשה בריחו, שאמר למשה במעמד הר סיני, בשיחה שלו, בסנה הבוער, אמר לו, בני משה, אראה לך את אחוריי ואת פניי, לא תראו, אני לא אראה לך את האחור, את הקדימה. ואם משה, החכם והענב והצדיק והשפל רוח שקיבל תורה במעמד הסיני והורידה לישראל, קדוש כמוהו שאין עוד, גאון כמוהו שאין עוד, נביא כמוהו שאין כדוגמתו, אהוב השם שאין עליו יותר ממנו, אם לא, לא הראה הקדוש ברוך הוא את עתידו, אלא את אחוריו, מי מישראל מסוגל ללכת לשאול קדימה או להגיד שהוא רואה קדימה? הרי ודאי שבגדר עשה את עצמו אלוקה ותמאו. תמה אתה שהלכת לראות קדימה. תמה אתה ששאלת את הקדימה שלך. ותמה אתה שהתעסקת בקדימה של עם ישראל. שהטעת והחרבת ופתחת פיך לשטן שממנו אתה ושורש שלך של השטן אתה. אתה מי שרואה קדימה, ואומר אני רואה קדימה, הוא שורש של השטן. שקודשה בריחו, שבוחן כליות ולב, ורואה קדימה ונסתרות, אינו מגלה לבני אדם. לא למשה ולא לבנו אהוב דוד. מדרש לא אני, קראתי לכם. דוד שאל השם, מתי אני אמות? אתה לא יכול לדעת. טוב, תן לי תאריך, לא. טוב, תן לי, לא. איזה יום? אמר לו שבת. זה עד לפה, עד שאלתי שאלות. משה שואל את הקדוש ברוך הוא, אה, אבא, תודיע את הדרכים שלך. לא, את הקדימה, לא, את האחורה, כן. עזוב אותי מכאן, אל דבר איתי קדימה אתה. ויבוא בן אדם תמה, אישה תמאה, חולת נפש, צריכה להיות מאושפזת בכפייה. עם ציפורן 80 סנטים למסך, ועושה לך ככה בקלפים, ועושה לך ואתה, גמרה לך את המטומטם שאתה שואל אותה, היא המטומטם שהלכת אליה, היא הדביל, היא הכופר, היא איבדת את היהדות שלך. סלחו לי. ואני עדין היום. ואני רגוע יחסית. אני חייב תה, כי קר לי. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אני עוד רגוע. ועל כן קראנו לחג הפסח, פסח. כי פה הזה צריך להיות סך, פסח. מה זה פסח? פה אשר סך דברי אמונה ודברי אמונה בלבד. מה זה פסח? אומר השם, אני פוסח עליך. אני מוותר לך. אני מוכה לך חיים שלי, אני קושקוש, תעבור, יאללה. בזכות מה? בזכות שהפה שלך סך, פה מה? פסח אמונה. אתה מדבר רק אמונה עם אנשים. אתה פוגש אנשים, שאומר, בוא רגע, ת,
איך החידוש? מה החידוש? פתק, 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 וואו, וואו, מאיפה החידוש? פתאום נפתח לו, פתאום מחפש אמונה, מחפש דברים. אומר הקדוש ברוך הוא, עליך אני פוסח. יש לך אמונה. אתה מחדיר בעם שלי אמונה, אומר השם. אני מת עליך, אתה. אתה מחדיר בהם אמונה, אני מתורה, אני שרוף עליך, אומר השם, אני. יש כאלה שאומר, אני מה זה שבור? יש לך איזה מישהו שיכול להגיד לי מה הייתי מחר, אני לא יודע מה הייתי מחר, רבנו. בוא, אני קורא אותך לרב פלוני, יודע עליך הכל, נכנס לרב, וואו, יואו, הוא אומר לו, יואו, כולך קליפו. מאיפה הם הביאו את הקליפה? אני לא יודע, הקליפות האלה. אתה כולך קליפה. ואתה אומר למסכן הזה שבא אליך, אתה מבלול לו הזה כשהוא קליפה, היא הקליפה. אתה מריח כמו שום, אתה מסריח כמו שום, ואתה קליפה אפילו לבננה אין כזו קליפה. היא הקליפונת. הייתי עושה ממנו קליפ של שתי דקות, זורק אותו לפח. קליפות. קליפות, הוא אומר לך. יואו, כולך קליפות, יואו. אני עושה את היום הראשון, 6,000. עוד יואו, 7,500. יואו. ואז הוא מגיע למחיר לפני הנחה. ואז הוא אומר לך, כי אתה לקוח וזה, ואתה באת דרך הוא, 25% הנחה. אפילו בסולטם יש יותר הנחה, יאללה. בנאמן, בברדינון, 70% הנחה. זה עושה לך 25, עושה לך מחיר לאח. בסוף אתה מגלה שלפני מע"מ, עם חשבונית 17.5. ומה הוריד ממך? הוריד ממך את הקדוש ברוך הוא. הוריד ממך את האמונה באחד. אומר לך, קליפות, יאללה. אסור להסתכל עליך עד התיקון, עד התיקון. ששם אותו תחת גלגל של מסעית, שהמסעית הליפט ולוחץ על כפתור נתק. הביאו את כל הצרה על עם ישראל אל הקליפות הכי גדולות. שמו לנו קליפות הם. לדמיין אותנו שיש יותר מהשם והכי מהשם ואין השם. ואומר השם, אתה השם, שאתה לא מוצא את השם. כי אתה הולך להוא, ולהוא, ולהיא, ולהוא, ולפותחת בטאקי. היא החתיכת מיקרוב. כמה צריך, כמה אלירן, לקחת לקבל, אני לא רוצה הרבה חיים שלי. אתה הבאת אותי לפה, אמרת לי, אני רק רוצה דבר אחד, שתדבר לעם שלנו בגובה העיניים. תחזק אותם, שיתקרבו לקדוש ברוך הוא. תן להם דברים שיסמכו להם את הלב. תביא אותם למצב שהם ירצו את הקדוש ברוך הוא יותר. ויותר בדור הזה משיחה כזו. יותר בדור הזה מכזו שיחה. יש מישהו שיושב פה שיכול להגיד לי שהכל מושלם אצלו, שקרן. יש מישהו שיכול להגיד לי שאין לו קצת בעיות בחיים או בעיות בקרבה אצל הקרובים שלו, שקרן. עם הגאון מבילנה. עם קודשי הקודשים רשב"י, כותב בתלמוד. עם הגמרא מסכת סוטה. עם הגמרא במסכת סנהדרין, עם ראשונים ואחרונים, נביאים כתובים כתבו, שיבוא דור שכל הסימנים האלה והאלה יתקיימו בו, והסימן המובהק ביותר זה שלא יהיה אדם שלא יהיה בעל צרה. זה מה זה בעל צרה? שיהיה בעלים של צרה, יהיה לו צרה. יש לו צרה. זה כמו שעכשיו יגיד לך, הדור שיבוא בו משיח, אין אחד שלא יהיה בעל רכב. כמעט לכולם יש רכב על שמם, כמעט לכולם. אומר לך, בדור הזה יהיה אדם בעל צרה. כל הדור הזה יהיה בעל צרה. לכל אחד יהיה איזה צרה. הוא אומר, ואינו צריך להם יותר מכולם, אלא דברי אמונה אשר חודרים לליבותם של האדם, שנאמר בליבי אשכון השם. תשים את הקדוש ברוך הוא בלב שלך. אבא, הכל ממך. אבא, זה רק לטובתי. אבא, אתה יודע מה טוב לי? וגם אם אני לא מבין, אני לא אמור להבין. אני אמור דבר אחד להבין, שיום אחד אני אבין מה שלא הבנתי, שזה הכי טוב בשבילי וטוב שלא הבנתי, עכשיו אני מבין. זהו. למה? לא למה? למה יאמרו? הגויים. משה לא שאל למה. משה רק אמר, אני רק רוצה להבין דבר אחד. אל תגידי, לא רוצה למה. לא, לא, מה קרה לטוני, הכל טוב. רק תסביר לי את החשבונות שלך. למה אתה עושה את זה ככה, בצורה כזו? למה הוא שהלך עם האי ללילה היא בהיריון?
ואז הוא נרחם, תעשי הפעלה, לא רוצה להביא את הילד, אני אפילו לא יודע איך קוראים לך. ואז אחרי שבועיים מתקשרת אליו עוד מישהו, אמרת לו, אתה שומע? כן. אתה יודע מי זאת? לא. אתה לא זוכר אותי? לא. אני מהבר, אצל הברי. אצל ברי, בבר. מה היה בבר? אותי, אני, אתה. נו, ואני לא זוכר שתיתי. מה זה לא זוכר? אנחנו כל הלילה, ובלילה השתבח שמך לעד. נו, ובלילה, נו, ואז הגיע הבוקר. ואחרי שבועיים אני גיליתי, מה, שני פסים? איך יכול להיות גבר בשבועיים, בלי כוונה, מכניס לרעיון שני נשים, שתי נשים? ויש לי בחור אהוב ליבי, ידיד נפשי, חיים שלי אהוב ליבי, 22 שנה, נשוי לאישה הכי טובה בעולם, עם הלב הכי גדול בעולם, 22 שנה, מחכה לילדים ואין לו. וזה בשבועיים, בלי כוונה, שתי נשים שונות בהיריון. זה מה שרצה משה להגיד לקדוש ברוך הוא, אבא, אני לא שואל אותך למה כפרה עליך, אבא. אני רק רוצה לדעת, למה אתה פועל בשיטה הזאת? תודיעני, עודיעני נא. תודיע לי, תסביר לי את הדרכים שלך. אמר לו השם, באחד דבר אחד אני אגיד לך, אני פועל בזה שלא תשאל, ועוד כמה שנים או כמה חודשים וימים תבין למה זה קרה. אבל עכשיו למה זה קרה, אל תשאל, לא תבין, יש סיבה טובה. זהו. כיף לשמוע. התחזק מעל איראן? כן? עוד קצת. למה אתה חושב שאני הולך? לא, כפרה עליך. תראה איך אני יושב באיזה התנחתה. מה זה? זה מה אני... אני נראה לך, מהר כפרה עליך? אתה רואה אותי בלחץ? לא, כפרה עליך. אני עכשיו רוצה לך שאלה, אני שואל אותך עכשיו. עכשיו אני שואל אותך שאלה עכשיו. עכשיו אתה תענה לי על השאלה שלי. ריפלי, תקשיב כפרה עליך, תקשיב. תענה לי רק אתה, אבל בסדר? כל מי שיושב כאן, שיהיה בריא עד 120, אמן. אבל השאלה הזאת רק אתה עונה לי, על השאלה שלי רק... לא כפרה עליך, מה התקלה? מה אני נראה לך? לא כפרה עליך. אתה נראה לי עברת הרבה סרטים בחיים, אתה כפרה עליך, לא? לא התקלה, זה אתה כבר בא חמוש כפרה עליך. אני נראה לי מתחת לריפלי לך איזה פוד מגן, אה, כפרה עליך. בוא, בוא תשמע שאלה, אבל אני ככה, אתה מתוק לי בעין, ואני רוצה לשאול לך שאלה. תשקיע במחשבה, בסדר? האם כשהקדוש ברוך הוא נותן לאדם צרה, האם ייתכן שזה לטובתו? עזוב את השיעור שלנו, אל תייחס את השיעור שלנו. כפרה עליך, תוציא את השיעור שלנו מהמחוצה. תחשוב שבאת לשיעור שלי פעם ראשונה בלי השיעור הזה. תענה לי בכנות, האם ייתכן, אל תענה עכשיו תשובה של חוכמס, אני סומך עליך שאתה מהלב, האם נראה לך שהקדוש ברוך הוא יכול לעשות טובה לבן אדם בזה שהוא הביא לו צרה? יש בזה משהו טוב שיש צרה? בוא, ביני לבינך, אף אחד לא רוצה צרות. הבן שלי מתקשר אליי בשיחה שהוא יוצא לדרך, אחרי 20 דקות, ואני יודע שלא מתקשר אליי, אמור להגיע לבד. אתה יודע מה קורה לי בגוף? אומר לך את האמת. אני משחק אותה עכשיו איזה צדיק. הוא מתקשר אליי בשעה כזאת, הוא לא מתקשר אליי, מה קרה? וואו, וואו, מקווה שהכל בסדר. אנחנו מפחדים מאיזה שמועה רעה. מפחדים מאיזה בשורה רעה, מה, אתה לא מפחד? אשתך עכשיו יוצאת עם הילדה שלך עכשיו בדרך לאיזה מקום, אומר אותך שאני אגיע, אני מתקשר. זו עוד רבע שעה, שעה לא מתקשרת, וגם לא עונה וגם לא זמינה. אתה כמעט שם חבל. אתה מפרקס. יוצאים לך בועות. אמיתי תענה לי. יש אנשים כל כך טובים, אתה רואה, ביום יום, כמה הם טובים, מסכים איתך. אני לא שאני לא מסכים. איך קוראים לך? מור, אני מסכים איתך, חיים שלי. אם אתה היית עוקב אחרי השיעורים שלי ועוקב, אני אומר את זה בשיעורים. בעולם הזה אין צדק. אל תחפש גם צדק. בעולם הזה, ככל שתעשה יותר טוב למישהו, תקבל יותר רע ממנו דווקא.
ככל שתעשה יותר, אתה תקבל יותר רע. ככל שתמסור את עצמך יותר, ככה תתאכזב יותר. ככל שתהיה יותר טוטלי לבן אדם, תיתן לו את כולך, יש מצב שהוא ייתן לך סתירה לפנים, יאכזב אותך מאוד. מסכים? אבל מה זה אומר, שאתה צריך להיות רע? לא. תשאר טוב, רק לא איתו. תלמד מהחיים, מי שעשה לי והחזיר לי רע על טובה שלי, אני לא אמור להפסיק לעשות טובות, אני רק אמור לעשות לאותו אחד יותר לא טוב. להתראות בייבי. ביי, ביי, צ'או, צ'או. בלה צ'או, בלה צ'או, בלה צ'או, צ'או, צ'או. בסדר? ומי שלא יסכים איתי, שיקבל סתירה מאותו בן אדם מהפעם. זה הרי טמבל לחזור על הטעות שלך פעמיים. הלאה, שאלת לך שאלה, תענה לי. האם יש טובה בצרה שהקדוש ברוך הוא מפיל? אני לא אומר כפרה, קח את הזמן. חס שלום, אני אתן לך דוגמה. בסדר? מור, אני לא אתקיל אותך. ביקשת בלי התקלות. הקדוש ברוך הוא השאיר אותך בלי שקל בכיס. או חולה במיטה גמור, חשש לאיזה מחלה, חס ושלום. או האישה שאתה הכי אוהב בגדה בך, חס ושלום. תראה, אתן לך דוגמה, בממון, בנפש ובגוף. האם בצרה הזאת יכול לקרות לך משהו טוב, אתה חושב? זה טוב או לא? אני לא רואה בזה טוב. מה טוב בזה? מה? אתה נכנס, אתה עכשיו נכנס לטלפון של האישה שלך, בת זוג שלך, חברה שלך, לא יודע איך תקרא לה. ופתאום אתה רואה את התמונות עם הפלוני שבסוף גם מתגלה שזה חבר שלך. והיא כותבת לו מילים שבא לך למות. והיא התכתבויות איתו שאיתך לא מדברת ככה. יאללה. ואתה קורא את ההתכתבויות האלה, ואתה רואה גם את התמונות שהיא שלחה לו, ואת ההקלטות שהיא הקליטה לו ולא הספיקה למחוק. תגיד לי, אתה רואה בזה טוב? בחיים לא. הבנתם את השאלה שלי, מורן צליל? אני רונן, כן? רוצה לקנות משהו, או צריך לקנות משהו, ולא יכול חס שלום, כן? היו לי ימים כאלה, שרציתי לקנות משהו, ולא יכולתי. אתה חושב שזה טוב? מי שיכול לבוא להגיד לך שעכשיו אתה רוצה לקנות לבית, לילדים המתקים או גלידה או אוכל בסיסי ואין לך, אתה יכול למחור לי שזה טוב? די, נו, חבר'ה. אל תהיו לי צדיקים מדי, אל תהיו צדיקים מדי. אני אבוסול. אלירן, כפרה לך, תהיה אמיתי. אתה עכשיו חס ושלום. זה לא טוב, אבל לקדימה זה בונה אותך. בסדר, נכון, נכון. מה שלא הורג מחשל, מה שלא מחשל, לא. אבל באותו רגע, אלירן, זה קשה החיים שלי. אני לא רוצה להגיד לך ימים קשים שאתה לא, כבר לא יודע מה לעשות, אין, אתה עובד עצות, אתה כבר אומר מה אני, כבר אין, אבל התשובה לכך זה רק חדשות באמונה. אנחנו בתוך תוכנו אמונה... דוד כפר עליך, אתה צודק, רבי דוד היקר שלי, אבל באותו רגע שחס שלום מגלים לאדם שהוא חולה. אני לא שואל עכשיו את הלמה, אני רוצה לשאול האם יש טובה בצרה הזאת חיים שלי, זו השאלה שלי. או, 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 זה התשובה. באותו רגע אתה לא רואה את זה טוב, אבל לעתיד לבוא אתה תראה את זה בטוב, אבל בתנאי, שתאמין שבאותו רגע זה גם טוב. אם לא תאמין באותו רגע שזה לטובה, זה לא יהפך לטובה. זה הניסיון. אם אתה מאמין שמה ששמעת רע הוא לטובה, אז אתה עוד תראה כמה טובה יצא מזה. אבל אם לא האמנת, לא תצא מזה טובה. הרעה שבאה לאדם היא לא טובה. היא טובה בתנאי שהוא ראה ברעה הזאת טובה, והוא ראה את הרעה הזו שהיא לטובה, אז מהרעה תצא לו הטובה, בזכות האמונה. אבל אם הוא ראה שהרעה היא רעה, היא תישאר לו רעה, כי הוא לא הבין שהיא לטובה. נכון, צדיק שלי. קשה לראות את הרעה, שהוא טוב. אומר השם, אני רוצה ללמד לך לראות ברעה טוב, כדי שמהרעה הזו יצא לך הכי טוב, יותר טוב מה שהיה לך לפני. בסדר חיים שלי? או, אין לזה זריקה, אין לזה חיסון, אין לזה תרופה, ואין לזה שיטה, מלבד שיטה אחת, ואני מקריא לך את דברי הקודש הקודשים, שהוא כמובן אהוב ליבנו, ועטרת ראשנו, הרב הגאון הקדוש רבי יחיאל אייזיק מקומרנה,
הרב לשושלת קומרנו הקדוש שאומר, כל הרוצה להכניס אמונה בליבו ולהכניס ביטחון במחשבתו ולהיות אדם המאמין בנפשו, ילמד דבר זה כגון כמו שלומד כל דבר לידיעה. לצורך העניין, אדם עכשיו רוצה להיות עורך דין, הוא צריך ללמוד כמה שנים? אז הוא יודע את החוקים, סעיפים וכו'. אדם רוצה להיות דוקטור ללב, הוא לומד מה זה הלב ומאיפה בא הצילינדר ומה וזה, נכון? זאת אומרת, איך נהיה לו ידיעה על הלב של האדם? בזכות הלמידה נהייתה לו ידיעה. אומר הרב מקומרנה, אם אנחנו נקבל על עצמנו ללמוד אמונה ולדעת אמונה ונחדיר לליבנו את הלמידה שלמדנו אמונה, כך יתרבה הסיכוי ואפילו כמעט בטוח שתהיה בעל אמונה. אדם רוצה עכשיו לקנות בית, הוא עובד על זה 20 שנה, לוקח משכנתה לעוד 30 שנה, הוא 50 שנה משתעבד, שיהיה לו בית על שמו. אתה רוצה שיהיה לך אמונה בשמך, יקרא לך אדם מאמין, אשרי המאמין, אשרי איך שאת מאמינה? תתחיל ללמוד אמונה, כמה זמן זה לוקח? אולי 50 שנה. אבל לפחות שציימים זה, או שתגיד לאיזה מצב שאת אומרת, כל מה שקרה לי, חייכת, את בעלת אמונה. ובעלי אמונה עבדו. אנשי אמונה עבדו. כי בדור הזה מלמדים מה הכל, אלירן, לא אמונה. ילד בבית ספר חילוני, אז זה כבר לא חילוני, זה חולני. למה חולני? עשו את הילדים חולים. ילד, תקשיבי, ילד שלא לומד אמונה הוא ילד חולה. אפילו שהוא יהיה דתי, ויהיה חרדי, או יהיה חילוני, והוא לא לומד כל יום אמונה, הוא ילד חולה. למה הוא חולה? כי ברגע שילד לא מבין שהכל לטובה, ולכל דבר יש סיבה, ויום אחד אני אבין שזה היה רק לטובה, והוא גודל למה שקורה לי זה לרעתי, ולא לטובתי, והציקו לי, והפריעו לי, ולקחו לי, ושתו לי, ואכלו לי, ולא אוהבים אותי, ואני לא, ובאי למות, נמאסתי מהחיים. הוא גודל בלי אמונה. אם הוא גודל בלי אמונה, הוא גודל ילד מסכן. הוא חולה. אני, אם היה לי בית ספר תלמוד תורה, כל יום מוסר ואמונה. למה? שאתה מגדל ילד מאמין, בעל אמונה, מחדיר בו את האמונה מגיל קטן, זה ילד חייכן, ילד שמח, ילד בריא, ילד שלב, ילד שיהיה מחר הכל מהכל בכל, מושלם. למה? אין לו פחד, אין לו חוסר. אין לו, אז הוא מרגיש שיש לו. לא טוב לו, לטובה. מפחידים אותו, הוא לא מפחד מכלום. הילד הזה בריא. מה יחדירו בו? אמונה. כי הם ילדים בתי ספר חילוניים, אין לך לא דקה, לא שעה, לא יום, לא שנייה של שיחת אמונה. הכל תאמין בזה, תקנה את זה, תת את זה, תאסוף לירה שחורה ליום מאבן, תהיה זה, תקנה את זה, תלמד את זה, תעשה תואר, תהיה בעל תואר. ואז יש לו תואר, ואין לו אמונה, ויום אחד בא לו ניסיון, ועם התואר הוא תולה את עצמו באיזה מסדרון. צדיק, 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 אומר, צדיק שלי, חיים שלי, מור, רבנו בכי כותב במפורש, כפרה עליך, הוא כותב במפורש, שלא לך פה, אין מסו פנים לדבר הזה, במפורש הוא מכה. אדם שזכה להיות אשרי המאמין, זכה להיות בעל אמונה, קנה את האמונה, זהו היא שלו, הוא הבעלים עליה. אם קנה את האמונה, אומר רבנו בכי, מבטיח אני, בי נשבעתי בתורה, שבן יהיה עשיר, אני, שמן, רזה, גבוה, נמוך, טיפש, חכם. יש לו, אין לו, קר לו, חם לו, לקחו לו, נתנו לו, עשו לו, לא משנה מה עבר עליך. אם קנית אמונה, אתה מאושר. אבל אם קנית הכל, הכל, בריכה, בית, יש לך ארזדר, ארזדי, ארזדבי, יש לך אופנוע ים, יש לך יחטה, אתה מרבית שחטה. יש לך הכל, הכל, ויש לך אישה הכי פצצה, גם עושה לך פצצות חופשי, הכל. ואין לך אמונה, כל מה שיש לך מחד יפול ולא שווה כלום. עכשיו אמרתי חיים שלי. רוצה ספר להיות בעל דרגת אמונה?
קנה ספר אחד. שני חלקים עם לב טוב. שנקרא חובות הלבבות של רבנו בחיה בן פקודה. אם תדבק לשני כרכים האלה, לספר הזה חובות הלבבות של רבנו בחיה, אם תדבק לזה. 10 שערים. אם תדבק לזה, אתה מסודר. אני החזרה בתשובה שלפני 16 שנה בערך, 16 שנה, התחילה עם ספרים בודדים מסוימים, ובין הספרים היחידים מהחמישה ספרים הראשונים, חובות הלבבות. התחלתי עם שער רביעי, שער הביטחון. אין לך מושג. אני מתחנן לאנשים שאני אוהב, או אוהבים אותי. תלמדו את הספר הזה. ואם יש לך שאלות, תשאל. זה ספר שמי שלומד אותו, שער הקנייה, שער אהבת השם, שער... אתה לא מבין איזה ממתקים. אני לא יודע במה זכיתי להיות יהודי, ומה זכיתי שבעם היהודי היה רבנו בחיה, ומה זכיתי שנגעתי בספר הזה. זה זכות שלא הרבה זכו לה. אחד אומר, קניתי בית עם בריכה, אה? השם זיכה אותי. אחד אומר, יום אחד שתקרא את הספר תגיד, אותי השם אוהב. למה? הביא לי את הספר הזה לידיים. איזה ספר. איזה ספר, אימאלה. אימאלה. אימאלה, איזה ספר. ספר הספרים. אני לא מגזים. זה ספר שאם תחזיק אותו חזק, צמוד, והוא יהיה בתוך הלב שלך, אתה מאושר כפרה עליך. לא עליך ולא עלינו ולא על אף אחד. אתה יכול לשבת 30 שנה בכלא, גן עדן. 30 שנה אתה בכלא סגור ואתה בגן עדן. עם הספר הזה. אתה יכול להיות אני מרוד. ולהרגיש עשיר. הספר הזה. מציל חיים. אמיתי, לא אומר לך מדומיין אחד. אני הקטן שבקטן עם רונן שאולו ואומר לך. זה הספר הזה ברגעים הכי קשים שלי, בניסיונות הכי קשים שלי. הספר הזה לקח אותי לימים של העומק שהתעמקנו בו, והוציא אותי ממעמקים שהייתי בהם. משפט אחד של רבנו בחיה שחרוט לי, ברגע הכי קשה הוציא אותי משם. הבנתי שאם אני מאמין אמיתי, לא יכול להיות שהקדוש ברוך הוא עושה לרעה שלי. יש בזה טובה, תמתין. סבלנות. והמתנתי. וואלה, והשתלם לי. השתלם לי בגדול. בלי עין הרע בן פורת יוסף. ודברים אחרים שעוברים, גם זה יום אחד אני אבין למה, וגם זה ישתלם. אי אפשר בלי לעבור משהו. אתה תעבור משהו. השאלה איך תעבור את זה. רבנו בחיה מלמד לך לעבור הכל. כל גליך? כל משבריך וגליך עליי עברו. דוד אומר, כל הגלים, כל השברים שיש בעולם עברו עליי. אבל עברו. לא עוברים. עברו. כי אחזתי באמונה. עם ישראל יוצא אחרי 210 שנים מבית עבדים. כבר התייאשו מן הגאולה. אבל בזכות שהיו שלא נתייאשו, נגלו. מדבר. שממה ושיממון. מקבלים תורה. מקבלים אוכל משמיים. מן. הקדוש ברוך הוא מראה לך את הקיום שלו. אומר לך, עברת ותעבור. אבל אתה תעבור ותקבל בגלל מה שעברת. תמתין. אתה רואה שאני לא אומר כפרה עליך? אלירן, תודה שהזמנת אותי לשיעור הזה. אני מרגיש שזה היה השיעור הכי חשוב שלי באמונה, אתה מאמין לי?
תודה שזיכית אותי. אתה והאחים שלך המתוקים, וכל המשפחה, כל המשפחה, משפחת דוד, שמיתן לכם כמו הלב הטוב שלכם. כל עצתכם ימלא. כל האחים הקדושים שלך, ואלה שגם לא כאן, שחר וארז, שישלמו על זה ביוקר שלא באו. שמיתן לכם כמו הלב הטוב שלכם, אמן ואמן. חבר'ה, לפני שיוצאים, שני דברים חשובים. כל השיעור הזה מוקדש כולו לרפואת לאון בן חנה, ואורית בת רות, ותאיר בת אילנה, שבעזרת השם יהיה להם רפואה וחיים ואריכות ימים, ושכל חיילי צבא הגנה לישראל והחטופים יחזרו הביתה לשלום בעזרת השם. אני נשאלתי לפני הרבה זמן לגבי השאלה הזאת, מה לדעתי עם כל החטופים? אז אמרתי דעתי ולא דעתי ממקורות שהיה לי, אמרתי ואני אומר את זה גם היום, הלוואי שהם יחזרו, הלוואי שבמהרה, אבל לדעתי רובם לא בחיים. וזה לא דעתי, זה משהו שאני ככה יודע ממקור מסוים. לצערי רובם לא בחיים, אבל אפילו אחד ששם צריך להחזיר אותם בכל מחיר, במהרה, בימינו אמן. והלוואי שאני טועה, ואני מוכן להיות טועה בגדול, שכולם חיים ובריאים, שבעזרת השם השם ישלח אותם לביתם, לשלום, אמן ואמן. את כל חיילי צבא הגנה לישראל ישלח הביתה להוריהם בריאים ושלמים. בימים אלה ממש הצבא שלנו הרבה הרבה אוגדות, הרבה חטיבות, הרבה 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 חוזרים לצבא להיכנס למבצע מיוחד ברפיח. עכשיו פגשתי, נכון, עכשיו פגשתי חבר'ה בצפון, הייתי בצפון ופגשתי חבר'ה שנכנסים בצפון גם קרקעית וגם בעזה קרקעית לרפיח ולעוד מקומות. זה הזמן של כולנו להתאחד, להתפלל ולבקש רחמי שמיים שהקדוש ברוך הוא ישלח את כל החיילים הקדושים שלנו הביתה לשלום, אמן. קהל קדוש, אני מודה לכם שהייתם, נשארתם, שמעתם אותי. אני מאחל לכולנו שימי הפסח יעברו בשלום. כי בימים האלה צריך יותר מכולם, יותר מתמיד, יותר מכל זמן אחר, להתאחד, להאמין, לאהוב, לעזור, לוותר, לחייך, להתחזק ולחזק אחרים. את זה עשתה כאן היום. אתה וכל אוהביך וכל הסביבה שלך שתמכה, עשתה והייתה חלק מהערב הזה. אני מודה לך. בשמי, בשם הקהל בבית, בשם הקהל המתוק פה בראשון לציון, בשם הגבאי המתוק והאהוב, דוד לוי, שם ישמרו ויחיהו, אמן ואמן. קהל קדוש, שני דברים נוספים. מי שרוצה להזמין שיעור תורה, על כל נושא שהוא יבקש שאני אדבר, או נושא שאני אבחר, כמו שהם בחרתי, ואלירן שמח עליי ככה ש... מקווה שלא אכזבתי. אז מי שרוצה להזמין שיעור תורה, מספר להזמנת שיעורים 052-977-1033 להזמנת שיעור. מי שרוצה לדעת מתי יש לי שיעור הבא בעיר שהוא גר, באותה עיר, המספר 050-63-222-63. אני מודה לכם. ראשון לציון, ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה. אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.